מה יש לנו? הארץ ידיעות ומעריב קיבלו את זה לפני חצי שעה. משטרת דובאי מכנסת מסיבת עיתונאים בשעה 7. The victim was a 50-year-old Palestinian man by the name of Mahmoud El-Mabrouk. מה שהולך להתפרסם שגוי. אני חוזר, שגוי. איפה המחשב של מבחור? אני רוצה אותו כשהוא פרץ לכספת. אני רוצה דוח מלא על המחשב הזה. אמרת שאנחנו נהיה שירים. למבחור היה מחשב נייד שמופעל על ידי כרטיס חכם. נמצאים בו אינסוף נתונים על תוכנית הגרעין האיראני. תתכוננו לעצור אותו. דניאל לוי, בן 38, יליד צרפת. מקצוע זייפן. איפה הכרטיס? הכרטיס הזה שווה 100 מיליון דולר. הנה 50 שקל, וזה בגלל שאני מכבד אותך. איפה הכרטיס? דבר ראשון חשבתי על האריק, בשביל הדרכונים ובשביל הרען. אריק פלימן, היום הוא הבעלים של כמה וכמה מכוני ליווי וזייפן של כדורי ויאגו. עינב שוורץ, סטודנטית בת 25, כפייפיה. אתם מאפלי בו? והלור, הוא זה רפקווה. סיכופת. פייסבוק הרי הקי לסקיוריטי לקומוניקציון בוטל. אנטואן סימון, צרפתי גם כן, גאון מחשבים, האקר ידוע. מול מחשב אומרים שהוא יותר מסוכן מנסראללה עם טיל בליסטי. תטעו. איזה סוכנים? הם בכלל לא שלנו. עשינו לי את ראש אגף קשרים מיוחדים. התגעגעתי. תעשה סדר בלגן. בסופו של דבר, כולנו שקרנים. הם חושבים שהם עובדים בשביל המוסד. אז אולי הכנות זה פשוט להודות בזה? משעשע, לא?